השלישי בסייעתא דשמיא, נכון? אז בואו נתחיל. חזק וברוך. טוב, היום בסייעתא דשמיא אנחנו נמשיך לדבר על הסדרה שהתחלנו על ענייני תחיית המתים, ובו יש גילויים מרעישים וסוערים. והתחלנו לדבר שבוע שעבר בסייעתא דשמיא על האישים של סדר התחייה. עוד לא דיברנו על זמן התחייה, אם זה יהיה באלף השישי או באלף השביעי. עוד לא דיברנו על מהות התחייה, בגופות, הרשעים, כל הדברים האלה, זה עוד יש לנו כמה וכמה סדרות בשיעורים האלה. היום אנחנו בעזרת השם צריכים להמשיך לדבר על העניין של סדר התחייה. ולמדנו בשבוע שעבר שהראשונים שלכאורה יקומו בתחיית המתים זה יהיה משה רבנו, אהרון הכהן, ודור המדבר, והבאנו לזה ראיות מפורשות, הבאנו לזה ראיות מהגמרא במסכת יומא בדף ה עמוד ב, הבאנו תוספות בפסחים בדף קי"ד, הבאנו זוהר וירא בדף קי"ג, הבאנו זוהר בתרומה בדף קנ"ז, הבאנו בזה זוהר כי תצא בדף רפ, דברים מפורשים בדברי רבותינו, בדברי המדרש רבה פרשת ויתחנן ב, מדרש רבה פרשת עקב ג, דברים מפורשים, וככה הבאנו דברי הגאון ערוך לנר בשני מקומות, גם בסנהדרין בדף סדיה עמוד ב', גם במסכת נידה בדף סמך א' עמוד ב', שכתבו להדיה שקודם כל יקומו משה רבנו, אהרון הכהן ובניו של אהרון ודור המדבר. אז על זה יש לנו תוספת מדברי רבנו התנא הקדוש רבי עקיבא בן יוסף במדרש אותיות רבי עקיבא. מדרש אותיות רבי עקיבא זה אחד המדרשים המפליאים ביותר. אין לנו זמן כעת לדבר על מהות המדרש, דיברנו על זה בהרחבה בשיעורים אחרים. המדרש הזה בעצם יש בו שלוש נוסחאות ויש בו דברים מרעישים בסדר האותיות. הרי אנחנו לומדים בגמרא שרבי עקיבא דורש על כל תג ותג תילי תילים של הלכות. אז יש לנו מדרש אותיות רבי עקיבא, שלוש נוסחאות לפי סדר האותיות, ואחר כך, לכן הוא נקרא אותיות רבי עקיבא, ואחריו הגיע האור זרוע ודרש לנו גם את האותיות רבי עקיבא, ובסוף המדרש של אותיות רבי עקיבא יש לנו גם מדרש התגים על כל העניין של שעטנז גץ בספר התורה שיש עליהם תגים. אז הוא עושה לך על זה ים של דרשות. אמנם זה מדרש לא ארוך, אתם רואים, זה סך הכל כל המדרש, אבל יש בו חידושים הרעישים בהמון נושאים בכל העניינים של העתיד לבוא, ואני הרבה השתמשתי בו. ואחד הדרשות המרעישות שנדבר בו היום זה בשני מקומות בדברי המדרש. אחד המקומות שהמדרש מביא זה הפסוק ונתתי צבי בארץ חיים, ועוד נדבר על זה. אבל מה שקשור לענייננו שהמדרש אומר פה מה זה נקרא ארץ חיים, מה יש ארץ חיים ויש ארץ מתים. אתם מכירים את הנוסחה הזו מדברי הגמרא, תורת חסד על ישונה, וכי יש תורת חסד ויש תורה שינה של חסד, גמרא בסוכה ממתת עמוד ב', כמה מקומות כאלה חזל שאלו, וכי יש, הפסוק אומר ארץ חיים, יש ארץ חיים ויש ארץ מתים, אז מה זה נקרא ארץ חיים? אלא זו ארץ ישראל שנקראת ארץ החיים, שמתיה חיים תחילה על העולם הבא. זאת אומרת לעתיד לבוא בתחיית המתים, מי שיקום תחילה זה מת ארץ ישראל. שואל המדרש, אם כן צדיקים שבחוץ לארץ, כגון משה רבנו, אהרון הכהן, ושאר כל הצדיקים שארבע פינות העולם, איך חיים ובאים לעולם הבא? יש לנו הרבה להתיישב בשמועה הזו של דברי המדרש, בפרט על פי מה שאנחנו נלמד, ואני רמזתי לזה בשיעור הראשון, שאנחנו נלמד שיש כזה מצב של תחלופי הגופות בין מתי ארץ ישראל לבין מתי חוץ לארץ. בסוד הפסוק צדיק מצרה נחלץ ויבוא רשע תחתיו, שהרשע שמת בארץ ישראל מחליפים את גופתו כפשוטו. וכך כותב המגיד הירושלמי הקדמון לפני קרוב ל-200 שנה היה, רבי יצחק פרחי, בספר שלו על התורה בפרשת שלח לך, וכך כתב הגאון החסיד רבי אליהו מני עליו השלום גם כן. אז אנחנו צריכים עוד להתיישב. אם משה רבנו נמצא כאן במערת המכפלה והצדיקים כולם נמצאים פה בארץ ישראל, אז מה שייך להגיד מתי חוץ לארץ הצדיקים איך יקומו? הרי אם הם כבר נמצאים פה בארץ, בפרט לפי השמועה הזו שהגופות נמצאים כאן, אז מה פירוש יקומו תחילה? עוד נתיישב בעזרת השם בשמועה הזו בכמה יישובים בעזרת השם. על כל פנים שואל המדרש, לפי הפשטות שארץ חיים זה ארץ ישראל ו ארץ המתים נקרא חוץ לארץ, אז איך מתי חוץ לארץ, שזה משה רבנו, אהרון הכהן וכל הצדיקים שהבאים פינות העולם, איך הם יקומו תחילה? אומר המדרש, אלא מלמד
שבשעה תחיית המתים הקדוש ברוך הוא יורד משמי השמיים העליונים ויושב על כיסאו בירושלים, שנאמר בירמיה פרק ג', בעת ההיא קראו לירושלים כיסא השם. וקורא להם הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת ואומר להם, בניי, לא בראתי אתכם אלא לשעה זו כדי שתעשו לי קורת רוע. אומר הקדוש ברוך הוא, כל מה שבראתי את המלאכים העליונים למעלה זה בשביל שיהיה לי קורת רוח מכם. מה קורת רוח שהשם יתברך רוצה מהמלאכים האלה? בשעת תחיית המתים משיבים מלאכי השרת ואומרים לפניו, ריבון כל העולמים, הנה נעמוד לפניך בכל דבר שאתה רוצה. וזה הירושלמי כותב בברכות בפרק ראשון הלכה א' בדף ד' עמוד א', גם מדרש רבה ברות כותב שהמלאכים אין להם קפיצין. למה אין להם קפיצין? אנחנו יכולים לשבת, אבל המלאכים תמיד עומדים. למה? שתמיד הם יהיו מוכנים לשרת בציווי, מה שהשם יתברך אומר ישר, הנה אנחנו מוכנים. משיב הקדוש ברוך הוא ואומר להם, לכו ושוטטו בארבע רוחות העולם והגביעו את ארבע כנפות הארץ. למה? כי צריכים להגביע את הכל, כיוון שארץ ישראל גבוהה מכל הארצות, וגם בשביל לנער את הרשעים ממנה, שעוד נרחיב על זה בעזרת השם. ועשו מחילות מחילות בקרקע הארץ לכל צדיק וצדיק שבחוץ על הארץ, והביאו לי כל צדיק וצדיק, צדיק פלוני בן פלוני, חסיד בן פלוני בן פלוני, חכם פלוני בן פלוני, נבון פלוני בן פלוני, נביא פלוני בן פלוני, שמסרו את עצמם על קדושת שמי בכל יום ויום, כדי שלא יצטערו ויבואו לארץ ישראל ואני מחיה אותם. שמעתם מה אומר פה המדרש? זה מדרש מפעים. הפשטות של המדרש פה, שהקדוש ברוך הוא רוצה להציל את משה רבנו ואהרון הכהן וכל הצדיקים שבחוץ לארץ מצער מחילות. טוב, אבל אמרתי כבר שבפרט הזה אנחנו ניגע. על כל פנים הזכרתי זה רק כי השמטתי את זה בשיעור הקודם, זה מה שהיה קשור אלינו. אחר כך ראינו שאחרי שמשה רבנו ואהרון הכהן ובניו של אהרון יבואו גם כל דור המדבר איתו, וככה הבאנו זוהר עם מפורשים שהזכרנו מקודם, וגם בזוהר חדש בראשית בדף יוטט עמוד ב', והרחבנו על כל העניין הזה שכל דור המדבר עתידים לקום יחד עם משה רבנו, והסברנו שיש פה עניין שכל דור המדבר שיצאו עם משה רבנו ממצרים הם ייכנסו איתו לארץ הקדושה. הוא אמר להם, הקדוש ברוך הוא עתיד עכשיו להוציא אותנו ממצרים ולקבל את התורה ומשם להיכנס לארץ ישראל, זה היה המטרה. אומר להם משה רבנו, הנה עכשיו נתקיים, אמנם הרי כל כך הרבה שנים, למעלה מ-2,000 שנה מאז, אבל הנה השתבח שמו, ברוך הוא, ברוך אומר ועושה, שעם ישראל דור המדבר נכנסים. עד כאן רבותיי התקציר משבוע שעבר, וכעת אנחנו נכנסים ודוהרים חזק חזק לאיפה שהגענו. והיום אנחנו רוצים לדון על מתי ארץ ישראל שקמים תחילה, אותם את ארץ ישראל, מאיזה מקום הם מבצבצים ראשונים? האם ירושלים מהר הזיתים שבעמק יהושפט, או מטבריה, או מצפת, או אולי ממירון בכלל? אז בואו תראו שיש בזה דברים מפליאים ולכאורה סותרים זה את זה, ובואו נראה מה אנחנו יכולים לתת שביל הזהב איך להתיישב בדברים האלה. אחרי שאנחנו נגמור את זה, אז אנחנו נגיע לסדר אלפא בטא וסדר הענבה וכל הדברים האלה. אבל קודם כל דברים מפורשים יש לנו בזוהר הקדוש בפרשת שמות, בדף זין עמוד ב', בדף ח', בדף ט', הזוהר בפרשת ויקהל בדף רש חף, זוהר וירא בדף רש יוטט, זוהרים מפורשים שכתוב לידיה שמשיח צדקנו שעתיד להתגלות תחילה יקום קודם כל מארץ הגליל. ואתם זוכרים שעשינו כאן 8 שיעורים על משיח בן יוסף, ונגענו קצת בנקודה הזו שמה בסוגיה הזאת. אז בואו נראה, אומר הזוהר הקדוש שבאותו מקום הוא ארץ הגליל, עתיד משיח צדקנו להתגלות, וגם כן תחיית המתים תחילה יהיה קודם כל בארץ הגליל. אז בואו נראה, זוהר פרשת שמות דף זין עמוד ב', מתוק מדבש חלק העמוד סמכדל לצמחי, במאור עמוד כופחף ועלה. אומר הזוהר הקדוש, בהוא זימנה התער מלכה משיחה לנפקה מגוגי נתה דעדן, מהו התער דתקרא כאן ציפור ששם יושב משיח צדקנו, והתער בהרעד דגליל והתעורר בארץ הגליל, ומהדר גאונו דמשיח
בקומו לערוץ הארץ, כד יקום והתגלי בהרעד הגליל. בגין דאי הוא, הוא אתר כדמעד התחרבה ברעה קדישה. ובגין כך התגלה תמן כדמעה לכל אתר. ומתמן התער כרבין לכל עלמה, עד כאן לשון הזוהר הקדוש. שם הזוהר מעריך מדף זין עד דף יוד, כל הדפים האלה, זין, ח', ט' ויוד, הזוהר הקדוש מדבר על כל תהליך הגאולה. ואחד הדברים היסודיים בתהליך הגאולה זה תחיית המתים. האם תחיית המתים זה בימות המשיח, אחר ימות המשיח? עוד נגיע לסוגיה הזו בעזרת השם. אבל כך אומר הזוהר הקדוש, שחלק מתהליך הגאולה של העתיד לבוא זה תחיית המתים. אומר הזוהר הקדוש, באותו הזמן שהקדוש ברוך הוא יתחיל לעורר את זמן הגאולה, מיד יבוא משיח צדקנו. מאיפה הוא מתעורר הרוח שלו? אז הירושלמי כבר כתב במסכת ברכות בפרק ב' בדף י"ז עמוד ב' או בדפוסים החדשים בדף חפה, שמשיח צדקנו כבר ברוח שערה ועלתה אותו למעלה. עשינו על זה ארבעה שיעורים ארוכים, כמעט כל שיעור כמעט שעתיים עשינו על הנושא הזה בבית שען, כדאי לכם לראות את זה. כל הסדר לדת משיח קוראים לשיעורים האלה, לדת משיח, ארבעה שיעורים חזקים מאוד, כל לדת משיח, איך הוא מתגלה ואיפה הוא בא. על כל פנים אומר הזוהר הקדוש שבאותו הזמן התעורר מלך המשיח לבוא מגן עדן. למה הוא יבוא מגן עדן? כי הוא עלה ברוח שערה מגן עדן, כמו שהירושלמי כבר כותב, וזה דברי תורה, עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר, הייתה קרניות סוחר. אומר הזוהר הקדוש, ואז באותו שעה שהוא מתחיל להתגלות, איפה הוא מתגלה? ויקום והתגלה בארעד גליל, בארץ הגליל. למה דווקא מארץ הגליל? בגין, בגלל דאי הוא, הוא אתר כדמעד התחרבה ברעה קדישה. המקום הראשון שנחרב בארץ ישראל זה היה בארץ הגליל. היות ובארץ הגליל זה היה המקום החורבן הראשון, בזמן שעם ישראל גלו, עשרת השבטים שגלו בזמן בית ראשון, היות והפעם הראשונה של החורבן זה היה בארץ ישראל בגליל, לכן גם כן מהגליל דווקא שם יקום ותחילה. מעניין הטעם הזה, אבל כך אומר הזוהר הקדוש מפורש, הטעם שהתגלה תחילה דווקא בארץ הגליל, כי הוא המקום הראשון שנחרב בארץ ישראל. כל ארץ ישראל ניתה איים, ניתה חרבות, אבל המקום הראשון שהוא נחרב זה היה ארץ הגליל. לכן משם יתגלה תחילה, ומשם יקום משיח צדקנו ויעורר מלחמות על כל העולם. ושם הרמק כותב, גון הקבלה, באור יקר, על פרשת שמות, שער א', סימן ו', עמוד למד ו'. שמעו מה כותב הרמק, מבהיל. הוא אומר שהגאולה באותו שעה שתתחיל להיות יצרות גדולות ואיומות. למה? אומר הרמק שני סיבות עיקריות בצער הזה של הגאולה. האחת, לצרף כללות האומה. בעם ישראל יש הרבה ערב רב, יש הרבה רשעים, יש הרבה כאלה שנראים כאילו הם צדיקים והם רשעים איומים. אומר הרמק, אשר לא יוכלו לסבול אותם, כי נשמתם מסוד הקליפות, ולכן רבים מישראל ישתמדו. כשיהיה צרות איומות, אז יצא המרצע מהשק, הוא יראה באמת כמה הוא מאמין בקדוש ברוך הוא. כמו שהחזון איש אמר, שאלה שיצאו אחר השואה, הללו יצאו צדיקים גדולים, והללו יצאו ופקרו. אמר החזון איש, מה ההבדל ביניהם? אמר החזון איש, אלה שהיו צדיקים גדולים אחרי השואה, כי תמיד הייתה בהם האמונה. הוא אומר, ואלה שבר מינן יצאו לתרבות רעה, לא שאני בא לדון מישהו, אבל ככה החזון איש אמר. הוא אומר, אלה תמיד פעיפע בהם ערס נגד הקדוש ברוך הוא ומשיחו, ואז שקרה להם מקרים רעים, אז הם אמרו, אין אלוקים חס ושלום. אומר הרמה, ככה יהיה בשעת הגאולה. מרוב הצרות בר מינן, כמו שהמשנה הביאה בסוף מסכת סוטה, אומר, רבים מישראל ישתמדו, אני קורא לכם את לשונו, לא מוסיף לכם מילה על דבריו, ויצאו מן הכלל ויהפכו לאויבים למשיח. זה הטעם הראשון. הטעם השני, אומר הרמק, לצרף לנשארים כדי שיזכו לגאולה. הנשארים, נזכה כולנו בעזרת השם.
אומר הרמק אותם הנשארים שישארו, והיה נשאר בציון ונותר בירושלים קדוש, יאמר לו כל הכתוב לחיים בירושלים. טוב, נשארת, אבל יש לנו גם כן כל מיני סיגים שאותם צריך לצרף. אז על ידי הצרות והאיסורים שאנחנו נסבול ונאמין בהשם יתברך חזק חזק, על ידי זה נתנקה וככה נהיה מוכשרים בגאולה. עד כאן דברי הרמק שם בעמוד למדבב. ממשיך הזוהר וכותב בדף ח' עמוד ב' ות' עמוד א', מתוק מדבש עמוד עין ח' עמוד ת', בתר תרסר ירחה. אני מדלג לכם רק מה שצריך בדיוק לנושא שלנו. בתר תרסר ירחה, אחרי 12 חודש, יזדקף ההוא נהירו בין שמיה וארעה. יזדקף האור של משיח צדקנו בין השמיים לארץ. וישרה בארעה דגליל. והוא ישרה האור שלו איפה? בארץ הגליל. למה? דתמן הווה שירותה דגלותה דישראל. כי שם היה התחלת הגלות של העם ישראל, בעשרת השבטים שגלו, גלו משם, מארץ הגליל. אומר הזוהר הקדוש, ותמן התגלה מהו נהירו, דקן ציפור וטב להטרה, והוא יום, אותו היום שמתגלה משיח צדקנו, הזדעזע כל הרעה כמלקדמין מסייפה שמיה, עד סייפה שמיה. אתה יודע מה הפירוש? כל העולם יראה, והזדעזע מתחילתו ועד סופו. ואז מה? וכדן יחזון כל עלמה, כל העולם יראה, דעה יתגלה מלכה משיחה ברעה דגליל. כולם יראו שמהמקום שבו עם ישראל גלה בחורבן בית ראשון, שזה היה בארץ הגליל, משם דווקא מתעורר משיח צדקנו. כותב הרמק על זה באור יקר, פרשת שמות, שער א', סימן ו' עמוד למד ז', למה דווקא בגליל? אחד. שתיים, לא כתוב איזה גליל. בירושלמי כתוב הרי בשביעית פרק ת' הלכה ב', בדף כ"ה, בדפוסים החדשים בדף עין ב'. תראה איזה הבדל עצום. עדיף ללמוד בישן. למה זה סך הכל קצת דפים? בחדש זה חבל על הזמן. אומר הירושלמי, יש לנו שלוש ארצות שהגליל נחלק. יש לנו גליל עליון, גליל תחתון והעמק. תקף ניגע בזה. פה כותב הרמק, עמוד למד זין, סוד ארץ הגליל ובחינת הבינה בארץ ישראל. למה? כי הבינה היא עליונה. וארץ הגליל הוא עליון מכל הארצות, מכל ארץ ישראל. וזה הטעם שהקדים בו החורבן, כי חורבן בית ראשון קדם לחורבן בית שני. לכן קדם לירושלים שהדין יקום למעלה, ואחר כך יימשך למטה, וכן הגאולה, וכן יהיה, ויהיה העניין בקושי ובדין. כך כותב הרמק, עד כאן דברי קודשו. נמשיך. זוהר שלישי כבר. גם בפרשת שמות, בדף יוד. אם עד כאן, בדף זין עמוד ב', בדף ח' עמוד ב' ות' עמוד א', ראינו שהוא מדבר איתך על מקום התעוררות משיח צדקנו, זה כבר בשבילנו מספיק. למה? כי לשיטת רש"י בסנהדרין דף נ' א' עמוד ב', שעוד נגיע עליו בהרחבה, בעזרת השם, שמלך המשיח עתיד להחיות את המתים. אם מלך המשיח עתיד להחיות את המתים, אז איפה שהוא מתעורר תחילה, שם הוא מעורר אותם תחילה. אבל לא צריך להגיע לזה, למה? כי יש לנו עוד שני זוהרים מפורשים. גם בדף יוד, וגם בויקל דף רשחף, שכותב הזוהר להדיה, שתחיית המתים תחילה תהיה בארץ הגליל. בואו תראו איזה נפלא זה. מתוק מדבש עמוד צדי ב'. וקודשה בריחו התער מתיה דער אקדישה ויקומון חיילין חיילין בארעד הגליל. הקדוש ברוך הוא יעורר וחיית את המתים של ארץ ישראל תחילה, ויקומו תחילה צבאות צבאות של מתים בארץ הגליל. כלומר, לא יקום בן אדם פתאום, יהיה לו משעמם, אז קמים קבוצות קבוצות, צבאות צבאות, אומר הזוהר, חיילים חיילים, פלוגות פלוגות, חלקים חלקים, אתה מבין? ככה קמים בתחיית המתים. וכך אומר הזוהר בפורש בויקהל דף רשחף, ושמה הזוהר מוסיף לנו גם עוד טעמים. כי עד עכשיו למדנו מה הטעם שמשיח צדקנו יקום מארץ הגליל ומשם יקום תחילת תחיית המתים. כי איפה ששם עם ישראל ירד ראשון לגלות, אז משם הוא מתעורר תחילה. אבל כאן הזוהר בויקהל מוסיף,
עוד שני טעמים, תראו איזה נפלא. וככה מדייק לנכון מרש בוזגלו במקדש מלך שלו, תראו איזה נפלא. במתוק מדווה זה בחלק ח' עמוד תו פי זין תו פי ח'. אמר בי שמעון באוזימנה דיתרון מתעל מהמתעת דון בקדישה יקומון חיילין חיילין כולו על הרעד הגליל בגין בית המן זמין מלכה משיחה להתגלה בגין דיו חולקה ביוסף ותמן התעברו בקדמיתה ומתמן שרו להגלם על התריו להתבדרה בני עמם היה כמדת אמר ולא נחלו על שבר יוסף ואמי יקומון תמן בגין די חולקה דאוד אשתו נשתווה בארונה דכתיב הישם בארון במצרים ולבטר את חבר ברע קדישה דכתיב ואת עצמות יוסף אשר היו בני ישראל קברו בשכם ודא איהו דקיים בקיומה דברית יתיר מכולה אומר הזוהר הקדוש בזמן תחיית המתים שיתעוררו ויקיצו מתי עולם ויתייצבו בארץ הקדושה יקומו צבאות צבאות וכולם יקומו על ארץ הגליל. שימו לב ללשון, כולו על ערעדי גליל. נזכור את המשפט הזה. האם הכוונה מערעדי גליל אלה שמתי הגליל, או הכוונה כל אלה שמתים בכל העולם יבואו אצל ארץ הגליל? אבל כך כתוב פה, יקומו על ארץ הגליל. למה? לפי ששם עתיד מלך המשיח להתגלות, היות ושארץ ישראל התחלקה לשבטים, כל שבט לקח לו מקום. הגליל לקח אותו יוסף הצדיק, חלקו של יוסף. אני בזוהר הזה הסברתי כמה דברים נפלאים בחיבור שלי על התורה. אחד הדברים, מה שכתוב בתורה הוא ליוסף, אמר מבורך את אדוני ארצו ממגד שמיים איטל. מה אומר המדרש על זה בספרי? מלמד שארצו של יוסף מבורכת מכל הארצות. ממגד שמיים איטל, שיהא טל מצוי לה בכל שעה. ומתהום רובצת תחת, מלמד שהיא משופעת במעיינות. אז אני הסברתי, למה אצל יוסף הצדיק כתוב, ממגד שמיים איטל, שהטל מצוי שמה בכל שעה. הסברתי את זה בסייעת הנשמע לפי הזוהר בכמה מקומות שהזוהר כותב שכל תחיית המתים היא תלויה בטל, תלי תחייה. זה גם ירושלמי בברכות פרקי, גם ירושלמי תענית בפרק א' הלכה א', זה גם זוהר במקומות רבים, גם הזוהר בתיקונים בהקדמה בדף י' ב', גם הזוהר בחיי שרה דף ק' ל' וירא ק' י' ח' ויחירש למד ב' ויתרו דף פי ג' שהזוהר כותב שתחיית המתים היא תהיה על ידי תללי תחייה, על ידי תללים. אנחנו נלמד על ידי איזה טל. יש טל הדבדולחה, יש בזה דברים פלאי פלאות. עוד נראה את זה בעזרת השם. אז לכן, כיוון שמחלקו של יוסף, שזה ערעדי גליל יקומו תחילה, ותחיית המתים איך הזה על ידי מה? על ידי טל. לכן ממגד שמיים מטל. למה הטל מצוי שם בכל שעה? כי בחלקו של יוסף עתידים לקום בתחיית המתים ראשונים. לכן שם מצוי תחילה. זה נפלא מאוד, זה לא סתם. לכן הזוהר כותב, יש בזוהר חדש פרשת נוח בדף חפחת, שהיין המשובח ביותר מכל העולם, היין של ארץ ישראל. ויין המשובח בכל ארץ ישראל של ערעדי גליל. למה? כי אצל יוסף הצדיק כתוב בשבת קוף למתת עמוד א', שהוא לא טעם יין כל זמן שהוא לא ראה את השבטים הקדושים מעת המחירה. לכן כתוב קוד נזיר אחד. אבל לא יש הוא ראה אותם, מרים כוסית, מרים לחיים. לכן בערעדי גליל מבורך את השם ארצו. היין של יוסף, בשביל שהיה נזיר לאהב, עכשיו הוא יתברך לדורי דורות. תבינו מה זה, לא סתם. טוב, עד כאן. אומר הזוהר, אז למה דווקא שמה מארץ הגליל יקומו המתים תחילה? כי שם נשברו תחילה. תראה איך הזוהר קורא לגלות. הזוהר קורא לגלות ולא נחלו על שבר יוסף. הגלות נקראת משבר. אנחנו נמצאים במשבר. יש היום כל מיני משברים, קוראים משבר פוליטי, משבר כל מיני, יש המשבר האמיתי, זה המשבר של הגלות, וזה נקרא שבר יוסף. לכן כתוב שם שהוא אמר להם יעקב, לכו תשברו בר,
אצל יוסף, זה לא סתם. הכל פנים, אומר הזוהר, למה דווקא מארץ הגליל? כיוון שמשם התחילו להתגלות מעל מקומם ולהתפזר בין האומות. אז למה תחיית המתים יהיה שם? למה לא קודם כל מקומות אחרים? כי זה חלקו של יוסף שהוא שם בארון, ומשם העלו אותו לארץ ישראל, ויוסף עמד בשמירת הברית שהיה לו ניסיון עם אשת פוטיפר, כמו שכתוב בסוטה, בדף למדווה וביומה דף למדהי, הוא התנסה מה שהאחים שלו לא התנסו, ויפוזו זרועי ידיו, הוא יזכה שהמקום שלו ישפיע תחיית המתים לכולם. פילה פלואים. מה יצא כאן רבותיי? אם נסכם, יצא לנו מהזוהר כמה סיבות שתחיית המתים תהיה בארץ הגליל, שניים שהם עיקריים, אבל אפשר לפשט את זה לשלוש. הטעם הראשון, מה שאומר הזוהר, כיוון שמשם השבטים גלו, וגלות חורבן בית ראשון, עם ישראל גלה תחילה בגליל, לכן מארץ הגליל שם יקומו תחיית המתים. זה הפשטות מה שאומר הזוהר הקדוש. אבל הטעם השני שעליו אומר הזוהר הקדוש בזוהר ויקהל, וזה החידוש מה שאין לנו בזוהר פרשת שמות, כיוון שהגליל זה חלקו של יוסף, וכשנקבר הביאו את הארון של יוסף, יוסף זה היסוד, הארון זה המלכות, ביחד הביאו אותו לארץ ישראל, קבעו את יוסף, לכן מהגליל ראשון. טוב, זה תמוע, אז אולי משכם מי שיקום ותחילה. איפה שקברו אותו? בשכם, לא קברו אותו בארץ הגליל בחלקו. אז למה לא קמים תחילה מתי שכם? גם בשכם יש לנו בית עלמין ענק של יהודים. עשרות אלפי יהודים קבורים בשכם. כמו עזה, כמו שכם, יש לנו בתי עלמין גדולים שם, רבי חיים פלאג'י מביא בספרו ארצות החיים, שאחד המקומות הגדולים ביותר שהתיישבו בו היהודים, זה היה בשכם. כמו שהיה חברון, היה ירושלים, היה עזה, והיה שכם. זה היה המקומות הגדולים ביותר בארץ ישראל, ששם התיישבו, שרבי אברהם אזולאי ברח מהמגפה. לאיפה הוא ברח? לעזה, ושם הוא כתב את הספר שלו, חסד לאברהם. כמעט תוך חודשיים הוא כתב את הספר שלו. מביא לה לרעיון. אז צריך להבין למה דווקא בגליל ולא בשכם. אבל על כל פנים, ככה כתוב. ומה המעלה של הגליל? כיוון שהוא עמד בניסיון. תראה איזה פלא זה. אני מאוד התפעלתי מהזוהר הזה כשלמדתי אותו. כבר לפני שנים. איך זה שיוסף הצדיק לא קבור בכלל בגליל? אבל היות והגליל זה חלקו של יוסף, והוא עמד בניסיון עם אשת פוטיפר, המקום שלו משפיע עד תחיית המתים, שהמתים יקומו תחילה. מבהיל. מה ההסבר אבל הפנימי בזה? הרי אדם לא יכול לבוא אם זה מת אצלו. רק אם זה חי. אם זה לא חי, אם היסוד הוא מת, הוא לא יכול לקיים שום דבר. אבל כשזה חי, אז הוא יכול לקיים. אצל יוסף, מה אמר יעקב אבינו? העוד יוסף חי? מה זה חי? חי זה יסוד. אל חי חלקנו צורנו. אל חי זה מידת היסוד. אומר יעקב אבינו, מה? הוא לא נטמע בערבת מצרים? נתנוצץ ברוח הקודש, העוד יוסף חי? מידת יוסף, מידת יסוד, עדיין חי? הרי שהשתבח שמו יוסף הצדיק, מה עשה? וינעץ את עשר אצבעותיו עד שמקום היסוד, מי חי, מה מהפך להיות? מת. וברגע שהוא מת, הוא אומר לה, מה את רוצה? אני לא יכול לעשות שום דבר. בפרט למנדה אמר שהוא בא לעשות מלאכתו ממש. אם אתה המקום היסוד שבשביל לעבור איתו עבירה, הוא צריך להיות חי, ואתה המתת אותו בשביל לא לעבור עבירה, אז אתה תזכה שבתחיית המתים, המתים בזכות שאתה המתת את עצמך, אז הם יהיו ראשונים. וזה על דרך הרמז. הרי גאון הקבלה כתב הרמז, מי ששמע את השיעורים שלנו על ל"ג לעומר בכל השנים, כבר 15-16 שנה סייעתא דשמיא, תמיד אנחנו מביאים את הרמז בפרשת, בהקדמת הזוהר בדף ד', שהזוהר כותב שם על רבי חייא, כשבא אחרי מותו של רבי שמעון, הוא רצה לראות את רבי שמעון, התגעגע אליו, נהיה לו געגועים. מה הוא עשה? הוא נשק את העפר של רבי שמעון, מקום גניזתו במירון. והיה אומר, איך אתה עפר כזה קשה, עורף אתה, שלקחת את רבי שמעון אליך? ואז אומר רבי חייא, ודאי הוא שרבי שמעון, אף על פי שנמצא בקבר שלו,
לא מת, הוא חי, וכמו שהנהיג אותנו בחייו, שראינו אותו, גם אתה הוא מנהיג אותנו. לא סתם הזוהר כותב בדייף כל מן גלותה בזוהר מסוק ובחף דלת. אז ההסבר אומר שם הזוהר, שרבי חייה אמר אחר כך לרבי, הוא מדבר עם העפר, הוא מדבר עם רבי שמעון, מה הולך שם? אומר, קם רבי חייה ובכה, קם רבי חייה, עמד רבי חייה ובכה, והיה אומר, רבי שמעון, אני רוצה לראות אותך. אומר הזוהר הקדוש, עשה 40 תעניות רבי חייה, בשביל לזכות לראות את רבי שמעון, או בהקיץ או בחלום, העיקר יבוא אליו, ועדיין לא בא אצלו. תבין מה זה שמה? אומר שמה הזוהר הקדוש, דבר פלא, שרבי חייה ראה את זה, וכל כך התשתוקק והתגעגע לנשמתו של רבי שמעון, שבחי חיותו למד אצלו תורה, ולא תמיד גם היה יכול להיכנס, ככה הזוהר כותב בפרשת שמות, שלא תמיד, גם רבי חייה הגדול, לא תמיד ניתן לו רשות מהשמיים להיכנס לתוך החבריה של רבי שמעון. זה לא סתם כל מי שרוצה נכנס לשיעור אצל רבי שמעון. זה היה הערה גדולה, רק מי שהיה ראוי לשמוע את סודות התורה והגילויים של רבי שמעון ברוך חי. בקיצור, אז הוא אומר לו שם, אתה רבי שמעון, אתה בכלל לא מת, אתה בגדר חי, ודאי שהעפר לא יכול לשלוט בך, והרי אתה שלם. אומר שם הגאון הקבלה הרמז, בהקדמת הזוהר, בדף דלת עמוד א' ובדפוסים של הרמז זה בעמוד ז'. הוא אומר שם דבר עצום. אומר, דע לך, רבי שמעון בר יוחאי, שהיה בצער המערה, נכנס לתוך החול 13 שנה, כמו שהגמרא אומרת בשבת דף למד ג' עמוד ב'. וככה משמע בזוהר בהקדמה, בדף י' א'. אומר, הרי שרבי שמעון קבר את עצמו מחיים. אם אתה, רבי שמעון, קברת את עצמך מחיים, אז הרי שאחרי המוות שלך אתה כבר חי. למה? כי הפרדת את זוהמת הנחש. כי למה אדם צריך להיות מעפר באת ולעפר תשוב? בשביל כל הקלי שיש בו להפריד את כל זוהמת הנחש שנמצא בו מקליפת נוגה. אבל הוא רבי שמעון שהיה בצער המערה כבר הפריד את זה בחי חיותו, שהוא קבר את עצמו מחיים. ולשון הרמז שם, עד שנהפך בשמעון להיות גופו כמלאך רוחני. הרי שמה כותב הרמז? שמי שקבר את עצמו מהחיים, הוא רבי שמעון, הוא רבי לעזר, אז הוא בגדר חי גם אחרי המוות שלו, ולכן הוא נשאר שלם. אותו, על אותו משקל אני רוצה להגיד על רבי, על יוסף הצדיק. יוסף הצדיק שקבר את עצמו מהחיים, איפה הוא קבר את עצמו? שנה אחת שהיה בבית פוטיפר, ועוד 12 שנה שהיה בתוך הבור, 13 שנה של רבי שמעון כנגד ה-13 שנה של יוסף הצדיק, ושניהם זה כנגד ה-130 שנה של אדם הראשון, שהגמרא בעירובין דף י"ח עמוד ב'. הרי שלמה בארץ הגליל יקומו תחילה? כי יוסף הצדיק המית את האיבר היסוד שלו, וכיוון שהוא המית את איבר היסוד שלו, אפילו שהיה לו ניסיון קשה במשך 13 שנה, כך כותב התנחומה, שזה לא היה רק בשנה שהיא באה אצלו בבית, זה לא היה חד פעמי, אלא גם בכלא, בבית הסוהר אמרה לו, אני יכולה להוציא אותך היום, ואף על פי כן מסר את נפשו, לכן מדווקא מהגליל חלקו של יוסף יקום ותחילה. זה מזכיר את הגמרא בזמחים קופת עמוד ב', שהגמרא אומרת שכשהמקדש היה בשילו, אז כל מקום שהיה אפשר לאכול, כל מקום שהיו רואים את מקום המשכן, מקום שילו, היה אפשר לאכול שם קדשים קלים. למה? כי העין שלו נהנתה מדבר עבירה, אז גם כן במקום שלה יהיה אפשר לאכול קדשים קלים. זה על אותו משקל שני הדברים. עוד דבר, הרי כשעם ישראל גלה 10 השבטים, למה גלו? בשביל עבור מכירת יוסף. אז איפה שהיה הגלות, שמה מתעוררים תחילה. הרי שהתבאר לנו בסייעת הדשמי עד עכשיו, כל העניין מפורש שהזוהר כותב, גם בפרשת שמות, בכל המקומות שהזכרנו, דף זין, דף ח', דף ט', וגם הזוהר בוירא בדף קי"ט, גם הזוהר בויקהל בדף רשחף, שהמשיח יתעורר תחילה בארץ הגליל, וחידוש נוסף יש לנו, שיקומו תחילה בתחיית המתים דווקא מארץ הגליל. למה? או בגלל שמשמה עם ישראל
נשבר וגלה בזמן עשרת השבטים בחורבן בית ראשון, או בשביל קדושתו של יוסף הצדיק שהאירה בארץ הגליל. עד כאן דברי הזוהר עם התוספות שהסברנו בעניין הזה. לפי זה נוכל להבין דבר נפלא מאוד. התנאים הקדושים, רבי עקיבא, רבי יוסי הגלילי, כל התנאים, רבי מאיר בעל הנס, רבי שמעון בר יוחאי, רבי חייא, כל התנאים ואחרי מה הם הוראים, למה הלכו לגור דווקא בארץ הגליל? למה הם לא הלכו לגור בירושלים? איך יכול להיות שעזבו את ירושלים עיר הקודש? כבר התעסקנו בזה רבות בכתבים בסייעתא דשמיא, והבאנו בזה תירוצים וכל מיני השערות. אחד הדברים זה לפי הזוהר הזה, היות וארץ הגליל יקום ומשם מתחילה, היות ובארץ הגליל שם עם ישראל יצא תחילה לגלות, לכן התנאים הקדושים התעסקו בבירור ותיקון דווקא ארץ הגליל. והם אומרים, אם בתחיית המתים יקומו תחילה מארץ הגליל, הרי שאנחנו רוצים לקום תחילה ראשונים מארץ הגליל. איך אמר רבי ישמעאל בגמרא במסכת שבת י"ב עמוד ב', לך שיבנה בית המקדש אבי חטאת שמנה. למה? אומר רבי ישמעאל, אני נמצא בגליל ואני רוצה אחרי 120 לבוא ישר לקום, אז אם אני אקום תחילה ואני אבוא להביא חטאת שמנה. ככה אפשר להסביר נפלא מאוד את הדברים האלה. אם קנים הדברים, מפה נוכל להבין עכשיו דבר נפלא מאוד. ישנה שמועה רווחת בציבור, והשמועה הזו נכונה, שמתווה המתים יקומו תחילה 40 שנה קודם. מאיפה השמועה הזו באה? השמועה הזו באה מרבנו אשתוריה פרחי. זה אחד מזמן רבותינו הראשונים, בזמן רבי חיל מפריז וחבריו, בעלי התוספות היה, שקם בזמן העלייה הגדולה, שעלו כמה גדולי עולם מזמן בעלי התוספות, שבאו מצרפת ומעוד מקומות, אחר כך באו גם כן רבותינו הראשונים, כמו הרמב"ן ועוד, שבאו מספרד לארץ ישראל, בשביל לחונן את עפרה ולהתיישב בה. ביניהם היה רבנו אשתוריה פרחי, והוא בין היחידים שזכינו שיש לנו את הכתבים שלו, כפתור ופרח, שלושת החלקים שלו, ששם הוא כתב את כל דיני תרומות ומעשרות ושמיטין ויובלות, וגם כתב לנו את כל הגיאוגרפיה של ארץ ישראל, כל הערים, איפה מקומות מנוחות התנאים והאמוראים וגבולות הארץ, משהו מפעים. אחרי שהוא עשה סיבוב זיירה בכל ארץ ישראל, ובסוף קבע את מושבו בבית שען, רבי אשתוריה פרחי, ושם בספר כפתור ופרח, בפרק זין שלו, בחלק א' פרק זין, שם הוא כתב כל העניין של הגליל וטבריה. ושם הוא כותב דבר פלא. נקרא לכם את לשונו מילה במילה. כפתור ופרח, סוף פרק זין, עמוד קוף נונטט. במדרש שתחיית המתים יקדם בטבריה 40 שנה. ברוך היודע עתידות. או, באמת ברוך היודע עתידות. תראה איזה דבר הוא כותב לנו. בשם מדרש, טוב, תשאל, אין לפנינו כזה מדרש. זה לא קושיה. למה? התוספות, הראשונים, הרמב״ם, היה להם מדרשים שאין אותם לפנינו. אתה רואה היום, 800 שנה אחריהם מוצאים לנו כל מיני מדרשים. אם זה רבי שלמה בובר, אם זה אוצר המדרשים, אם זה ילניק, וכל החברים שלפני כ-100 שנה בערך, שהתחילו לגלות לנו המון מדרשים, שלא היה לנו אותם בכלל. אין לנו אותם. אז זה לא ראה. זה שלא מצאנו עד היום כזה מדרש שמביא הכפתור ופרח, זה לא כזה נורא. למה? כי רבותינו הראשונים היה להם מדרשים שאין אותם לפנינו. אפילו ירושלמי, תוספות כותבים, הרמב"ן, הרשב"א, מביאים ירושלמי. תלמד את כל הירושלמי, לא תמצא כזה ירושלמי. אז לפעמים שהם אומרים ירושלמי, הם מתכוונים למדרש שהתחבר בארץ ישראל, הם קראו לזה תנא ירושלמי. אז אתה מוצא את זה במדרש רבה וכדומה, אבל לא תמיד. לכן מה מצאו אחר כך? השמטות הירושלמי. לכן כשאתה לומד את כל הירושלמי, ואתה עושה סיום, תלמד, כדאי ללמוד גם את השמטות הירושלמי. אני לא אומר שמי שלא למד את השמטות הירושלמי, זה לא נקרא שהוא לא סיים את הירושלמי. אבל לכל הפחות, תלמד את השמטות הירושלמי, רק מה? בלי הירושלמי המזויף. למה היה איזה אחד רצה לעשות כסף? הוא היה גאון עצום. משהו מוכשר, פלפלאות. והוא הוציא
ירושלמי קדשים, כי בזמן הראב"ד, בזמן הראשונים, היה חיבור ירושלמי גם על סדר קדשים, ככה מוכח בדברי הראב"ד. לגבי תפילין, האם כמו רש"י או כמו רבנו תם, האם נניח תפילין אחד או נניח שניים. אז הוא מה עשה? סידר ירושלמי, זבחים, מנחות, חולין, לפי סדר הירושלמי. עכשיו, היו גאוני עולם שהאמינו. באו לפני החזון איש. אמרו לו, הרב, מה אתה אומר על הירושלמי? אמר להם, תמצאו אם יש שם איזשהו אמורה שאין אותו בכל הירושלמי. אמרו, הרב, חיפשנו, לא מצאנו. כל השמות שהוא מביא בירושלמי המזויף, ירושלמי קדשים, קוראים לזה ירושלמי המזויף, כל השמות שיש לנו בברכות, בזרעים, במועד, בנשים, בנזיקין ובנידה, יש אותו גם כן שם. אמר להם, אם כך, זה ראיה מובהקת שזה ירושלמי מזויף. אמרו לו, כבוד הרב, למה? הרי כולם, למה חושבים שזה לא מזויף? כי זה אותם שמות של הירושלמי. הוא עשה את זה באותו לשון, רבי בון, רבי יונה, כל השמות שכתוב, הביא אותם גם שם. אמר להם החזון איש, מי שלמד ירושלמי יודע שבכל ירושלמי, זאת אומרת בכל מסכת, בכל סדר, יש לך אמוראים אחרים שלא הוזכרו במקומות אחרים. עכשיו הוא שכתב את הירושלמי המזויף, מה חשב? שהכל אותו דבר. אז הוא אמר, אני אקח את כל השמות של האמוראים, ואז ככה לא ירגישו. אמר החזון איש, עד רבה, מפה ראיה שזה ירושלמי מזויף. אתה מבין? אז יש כל מיני ירושלמי, לכן אותו דבר גם פה, שהוא מביא מדרש, רבי שטורי הפרחי, שתחיית המתים תקדם לכל המקומות בארץ ישראל 40 שנה קודם במתי טבריה, זה לא ראיה שאין לפנינו כזה מדרש. טוב, אין ראיה שאין כזה מדרש, לא נורא, נו, עם זה הסתדרנו. אבל מה יענה רבי שטורי הפרחי על מה שהזוהר כותב? והזוהר כותב מפורש שמארץ הגליל יקומו תחילה. מה תאמר? שהכוונה בזוהר הקדוש בויקל דף רשחף שתחיית המתים תהיה ראשונה בארץ הגליל, מה הכוונה? על מתי טבריה, כי טבריה זה גם נקרא גליל. באמת ככה כותב הרב חידה. הרב חידה בהגעותיו על הזוהר פרשת ויקהל דף רשחף כותב מפורש, בהוא ארעד הגליל התאר. מה זה התאר תחילה? הוא כותב הכוונה טבריה. אם ככה, אז יכול להסתדר טוב דברי רבי שטורי הפרחי, שמה שהוא אומר 40 שנה קודם, זה מובן. זוהר שמה בויקל דף רשחף כתב שתחילה יקומו המתים מארץ הגליל, והוא לא כתב שזה יהיה 40 שנה, לא נורא. אלא מה שהכוונה התחילה, יהיה הכוונה 40 שנה. מי אבו קיבל את זה רבי שטורי הפרחי? או מהמדרש שהוא ראה, או מפי השמועה שהוא שמע מרבותיו, או לפי המדרש הנעלם, בזוהר בתולדות שכתוב שמה באמת, שיש תהליך של 40 שנה, בזמן הזה של תחיית המתים. אמנם שם הזוהר לא כתב על הגליל, הוא לא כתב על טבריה, אבל אפשר ליישב את השבועות, זה לא כזה קשה. זה דרך אחת. הדרך השנייה, והיא הקשה מכולם, שהרי רבותינו אומרים מפורש בירושלמי בשביעית פרק ת' שארץ הגליל מחולקת לשלוש חלקים. החלק הראשון נקרא גליל העליון, החלק השני נקרא גליל תחתון, והחלק השלישי נקרא עמק. איך אתה מונה? מאיפה אתה יודע לקחת איזה, מה נקרא בעצם גליל עליון? מה נקרא גליל תחתון? מה נקרא? איך אתה יודע לחלק ביניהם? יפה מאוד. אומר הירושלמי, מכפר חנניה ולמעלה לצד צפון, זה אזור שהוא לא מגדל שקמין. כן? שקמין, עץ השקמה הוא ידוע, הוא לא גדל בהרים. זה המקום שנקרא גליל העליון. מכפר חנניה ולמטה לצד דרום, זה מגדל שקמין, זה נקרא גליל תחתון. אומר הירושלמי בשביעית, ותחום טבריה, זה נקרא עמק, כמו שהגמרא אומרת בראש השנה, בדף למד אלף עמוד ב', וטבריה עמוקה מכולן. לכן רבי יוסי אמר במסכת שבת קופות חיית עמוד ב', יהיה חלקי ממכניסי שבת בטבריה, כי עמוקה מכולן, וממוציאי שבת בציפורי. היה בזמנו שגרתי בטבריה, אז פתאום היה בקיץ, הרב קוק שיהיה בריא, קיבל התעוררות מהמשפט הזה של הגמרא,
עד כדי כך הספר הרי שהוא כתב קרא לספר שלו מכניסי שבת לטבריה. כל כך, אז הוא התעורר, הוא אמר, אם כך, אם רבי יוסי אמר יהיה חלקי מכניסי שבת לטבריה, אני רוצה לעשות תפילת מנחה של ערב שבת מוקדמת בציון הקדוש של רבי יוסי בן חלפתא, שמה בצומת שבע, איפה כפר ענניה בצד, שאתה בא ממרר, אתה עולה, כן, לפני היציאה ממירון, איפה מול רבי אליעזר בן יעקב שמה, כל התנאים שמה על הכביש. אז היינו כמה ערבי שבתות, כמה ימי שישי, התפללנו שמה תפילת מנחה עם הרב, ואני הייתי חזן, הייתי השליח ציבור, היה אור גדול, אור עליון, טוב. על כל פנים, אומר, אז תחום של טבריה, מה זה נקרא, אמרנו, זה אזור העמק של הגליל. אז הנה ראינו שיש לנו גליל עליון, ויש לנו גליל תחתון, ויש לנו עמק טבריה. עכשיו הזוהר מה כתב בערעדי גליל? הוא לא הסביר לנו אם הכוונה גליל עליון, או גליל תחתון, או הכוונה העמק. אז כשאתה אומר שתחיית המתים תהיה תחילה מטבריה, רבי אשתורי הפרחי, איך אתה רוצה להסתדר עם דברי הזוהר הזה? אז מי שירצה יגיד הכי פשוט, מדרשים חלוקים. מדרשים חלוקים. ולכן צריכים לכאן את דברי הרמב״ם בסוף הלכות מלכים, שלא נדע שום דבר מעניין התחייה, שלא נדע שום דבר מלך המשיח, עד שאנחנו נראה, חזו עינינו. טוב, נו זה הכי קל להגיד, אבל אנחנו רוצים כן ליישב את השמועות. אז אפשר להגיד ככה, בדרך כזו. הגמרא בראש השנה, בדף למד א' עמוד ב', והזכיר אותה שם גם כן רבי שתורי הפרחי, שכשהסנדרין גלתה, היא גלתה על 10 מקומות. 10 מקומות, והמקום העשירי היה טבריה. אמר רבי יוחנן, כיוון שמטבריה שם גלתה הסנדרין, משם עתידין להיגאל. אומר הרמב״ם בלכות סנדרין פרק י' הלכה י' ב', בתחילה כשנבנה בית המקדש, היו בית דין הגדול יושבים בלשכת הגזית שהייתה בעזרת ישראל. והמקום שהיו יושבים בו חול היה, שאין ישיבה בעזר אלא מלכי בית דוד. וכשנתקלקלה השורה, תראה איזה לשון יש לו, גלו ממקום למקום, ולעשרה מקומות גלו. טוב, איזה 10 מקומות? הגמרא מסבירה, אבל הרמב״ם לא ראה לנכון להזכיר אותם. וסופד לטבריה, ומשם לא עמד בית דין גדול עד עתה, וקבלאי, אומר הרמב״ם, שבטבריה עתידין לחזור תחילה, ומשם נעתקין למקדש. כותב הרדב"ז בחידוש בהגאותיו, בחידושיו על הרמב״ם בלכות סנהדרין, דבר פלא. מה פירוש ברמב״ם? שהרמב״ם אומר שמטבריה עתידים לחזור תחילה. אומר הרדב"ז, וזה לשונו, אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, איפה אמרו? שעתיד המשיח להיגלות תחילה בגליל, איפה אמרו? אתם כבר יודעים, בזוהר, בויקרל, הזוהר בפרשת שמות, הזוהר בוירא, שהזוהר כותב שהמשיח עתיד להתגלות תחילה בגליל. אומר הרדב"ז, ואפשר שהוא, המשיח, יסמוך בית דין הגדול שם בטבריה, שהיא סמוכה לגליל, ואף על פי שהיא חרבה עתה, תיבנה ומשם יעלו לירושלים, יראו עינינו וישמח ליבנו אמן. תראה זה, ככה כותב הרדב"ז, פרק י' מלכות סנהדרין הלכה י' ב'. כלומר, עתידים לקום תחילה איפה? בטבריה. הרי אמרת שהמשיח עתיד להתגלות מאיפה? מהגליל. אבל אם אתה אומר שהמשיח הוא זה עתיד להחיות אותם, ממילא הוא יקים אותם, את מתי טבריה, יקים אותם תחילה. למה? כי הוא צריך לעורר אותם בשביל בניית הבית דין הגדול. מה יקומו הבית דין? 10 אנשים זהו? 71 סנהדרין זה מה שיהיה? את מי הם ידונו? אז הוא יקים תחילה את כל מתי טבריה, וככה הם יעתיקו את הבית דין שלהם מטבריה לאיפה? לירושלים. עכשיו זה מסתדר טוב עם כתבי המהר"ל, שהמהר"ל תמיד אומר שכל דבר הרי חייב לחזור למקור הראשון שלו. אז כיוון שעם ישראל גלו תחילה איפה? מטבריה, בית דין הגדול שמה, משם נסתם, משם נסגר, אז משם עתיד לחזור. אבל על זה יש קושיה עצומה. מה הקושיה? וליוסף אמר מבורך את השם ארצו. אמרנו שהגליל נחלק לשלוש חלקים. גליל העליון חלקו של יוסף, הנה מה טוב ומה נעים. גליל תחתון, אם ניקח ציפורי למשל, ציפורי בכלל זה חלקו של זבולון. עכשיו יותר מזה, עזבו את ציפורי, עמק אמרת זה גם נקרא גליל,
אבל העמק נפתלי איילה שלוחה נותן עם רשפר, עם רשפר. מי זה נפתלי? אומרת הגמרא בבבא קמא דף פא א' עמוד ב', וזה מדרש, פרשת ויחי גם. טבריה נמצאת בחלקו של נפתלי, לכן היא נקראת גנוסר. רקת זו טבריה, כמו שכתוב בגמרא במגילה דף ו', ומפורש בספר יהושע פרק י' ת', וזה גמרא בבבא קמא, כמו שהזכרנו, דף פא', שטבריה היא בחלקו של נפתלי. אז אתה אומר שאיזה ארץ עתידים לקום תחילה? ארץ הגליל. למה אומר הזוהר הקדוש, אם היינו רק לומדים את הזוהר בפרשת שמות, היינו מסתדרים. גם טבריה יכלה להסתדר. אבל כשאתה לומד את הזוהר בויקל שהוא כותב מפורש, חלקו של יוסף. אז דווקא חלקו של יוסף שזה בגליל העליון. אבל אם אתה רוצה עמק, טבריה שזה עמק, נכון שבשם זה נקרא גם גליל, אבל מה, זה לא חלקו של יוסף. אם זה לא חלקו של יוסף, אלא זה חלקו של נפתלי, איך אתה אומר, רבי אשתורי הפרחי, שמתי טבריה יקומו תחילה קודם? הבנתם את הקושיה? קושיה טובה, חזקה, תמיד אתה בסוף תמצא שמישהו יקשה אותה. כמו שהיה בזרעתי הכותב. בזרעתי היה אומר על הגמרא בתמיד למד ב', איזה הוא חכם? הרואה את הנולד, הוא אומר שאתה לומד סוגיה. אם אתה מקשה קושיה טובה, ואתה רואה שהקדמונים יקשו אותה, דע לך שאתה לומד טוב. באמת, ראיתי אחר כך, אחרי שקשיתי את הקושייה, ראיתי לגאון המקורי רב ראובן מרגליות. הוא כתב ספרים עצומים. הוא היה, קראו לו הספרן. הוא היה ספרן בספרייה הגדולה בתל אביב. אבל היה צנם על הספרה. גאון עולם. לא זכה לזרע של בר קיימא, אבל כתב עשרות ספרים. כל הספרים שלו יש לי אותם. עוד בבחרותי למדתי בהם. הרבה מאוד עסקנו בתורה של הגאון המקורי רב ראובן מרגליות, עצום ונשגב. הוא מאיר את ההערה שלו בגיליון הזוהר, בניצוצי הזוהר, על ויקהל דף רשחף, הוא מאיר את ההערה הזו וכותב, הרי טבריה זה חלקו של נפתלי, והזוהר כותב מפורש, שבחלקו של יוסף צריך לקום ותחילה, אז איך אתה רבי אשתורי הפרחי אומר שיקום ומתי טבריה תחילה? זה הערה חזקה מאוד. אותה הערה מאיר גם הגאון רב משה קלירס, המשה קלירס היה מגדולי הרבנים בטבריה. עד היום יש, יש לו משפחה גדולה מאוד, אבל רוב משפחתו גרים פה בירושלים. בבתי הונגרים, בתי נייטין, בתי ורשה. מול קודק, אתם מכירים את החנות של קודק? של ליטרו? שם מול, יש שם משפחת קלירס. הם הצאצאים שלו. אנחנו הכרנו צאצאים שלו, מכירים עד היום, ראינו אותם. חסידי סלונים הם. חסידי סלונים. אז הוא יש לו ספר נקרא טבור הארץ. על ענייני טבריה, בפרק א', שם זה אחד ההערות שהוא מאיר גם כן על העניין הזה. איך אתה, רבי אשתורי הפרחי, כותב שיקומו מתי טבריה תחילה, הרי הגליל זה המקום הראשון. עכשיו, הפלא הגדול, אתם יודעים כמה העתיקו את רבי אשתורי הפרחי הזה בספרים שלהם? גאוני עולם, מקובלים, חכמים רשומים, כולם העתיקו. ורובם העתיקו את זה בשתיקה, בזמן שיש לנו לכאורה זוהר בויקהל, לא מסתדר כל כך עם הדברים שלו. זה פלא גדול. אנחנו אומרים שמה? שער עדי גליל יקומו תחילה. אם נגיד גליל כפשוטו, הנה מה טוב. אבל ברגע שאתה יודע שעמק זה טבריה, אז אומנם בשם הכללי זה נקרא גליל, אבל זה לא בחלקו של יוסף, זה בחלקו של נפתלי. אז איך תתרץ את הקושייה הזו? מתחיל פה, מסתיים שם. איפה זה הפה ואיפה זה השם? מתחיל בגליל העליון וממשיך לטבריה, אבל זה רבי אשתורי הפרחי לא כתב. אתה רוצה נקרא לך עוד הפעם את הלשון? הנה רבי אשתורי הפרחי כתב, במדרש שתחיית הבתים יקדם בטבריה 40 שנה. אז אם תגיד שיקומו קודם כל מטבריה, אבל הזוהר כותב מפורש שבגליל יקומו תחילה. צריך להתיישב מאוד מאוד בשמועה הזו בעניין הזה. עכשיו, שלא נדבר בכלל שיש הרחיקו לכת. יש קדמונים שכתבו שהכוונה בזוהר גליל צפת. לכן תראו שיש גאונים שבחרו אפילו בדור הזה, כמו הגאון המשנה הלכות או ממנשה קליין שזכינו להכיר אותו, ועוד גדולים שהם בחרו להתאמן איפה? בצפת. נראה לו, הוא סיפור נורא. הוא מאוד רצה להיקבר בצפת, וחיפשו, חיפשו, חיפשו מקום, לא מצאו. והוא, אבל הוא ציווה בצבא שיקבר שם. פתאום, איפה רבי משה אלשיך? פלא פלאות. בצד שם, הרי כבר מאות שנים קוברים שם.
בזמן רבנו הארי, מה הוא אמר בקבלת שבת? שהוא רואה אלפים אלפים רבבות של נשמות כמו מצרים. מה שהיה במצרים, רבבות כפל כפליים שיוצאים משם. והרי שם זה קבר על קבר, כמו בהר הזיתים. זה מערות, על גבי מערות, על גבי מערות. אז פתאום מצאו קרקע, איפה רבי משה אלשיך שהם הולכים? על ידו, ממש. פה רבי משה אלשיך, אז למטה ממנו, תראו שמה הציון של הגאון הרב מנשה קליין מעלה משני הלכות. זה בדרך שאדם רוצה ללך, מה מולכין אותו? וככה בדיוק התקיים בו. טוב, על כל פנים, לכאורה מה שנראה, ניסינו ליישב את הדברים, אבל נראה שהמדרשים חלוקים. האם מתי הגליל, הכוונה הגליל עליון או גליל תחתון, או באמת מתי טבריה יקומו תחילה. אני לדידי, דברי הזוהר מפורשים. הדברי הזוהר מפורשים, שחלקו של יוסף, הם יקומו תחילה. בפרט שהזוהר נתן לנו איזה טעם, נתן טעם לדבריו. גם בגלל שהעם ישראל גלה. אם תגיד עם ישראל גלה, אז אתה יכול להסתדר. טוב, גם בית דין גלו מטבריה. אבל אם אתה אומר לפי הטעם שזה בחלקו של יוסף, בגלל שיוסף הצדיק שמר את אות היסוד, אז זה שייך ליוסף, לא שייך לנפתלי. עכשיו תבוא ותגיד פלפול, נפתלי, הוא עזר לקבור לכבוד אב של אבא שלו קודם כולם, כמו שהגמרא בסוטה בדף י' ג', אז היות והוא רץ, ובזה הוא מנע גם כן צער של כיבוד אב, והלנת המת, וגם כן הוא שימח את יוסף הצדיק, אז הוא נכלל בו. זה דרוש מדי רחוק להגיד את זה. חשבתי על הדרוש הזה, אבל זה רחוק. הפשטות היא מתי הגליל, חלקו של יוסף יקומו תחילה, ואחר כך יקומו מתי טבריה. אבל כמו שראינו, שיש בזה מדרשים חלוקים. עכשיו, תראו דבר פלא. אם עד עכשיו הבנו שמי יקום תחילה, או מתי טבריה, או מתי הגליל, בוא נראה שבאמת יש לנו כאן מדרשים בדיוק הפוכים, ששם כתוב בכלל שמתי ארץ ישראל, שבירושלים עיר הקודש, עמק יהושפט, שזה הר הזיתים, הם יקומו תחילה. גם מדרש אותיות רבי עקיבא, וגם תרגום שיר השירים פרק ח' פסוק ה'. בואו נראה עכשיו איך ניישב את הדברים. אז ראשית לכל, אותיות רבי עקיבא. באותיות רבי עקיבא כתוב, מה שלמדנו מקודם, זה בעמוד סמכי במעדורת זכר הארון. תשמעו איזה יופי זה. נכון, ראינו שהקדוש ברוך הוא מעורר אותם וקורא למלאכים, אומר להם, בשביל זה קראתי לכם עכשיו? מיד הולכים כל מלאך ומלאך, וכל שרף ושרף, וכל שר ושר, וכל גדוד וגדוד, ושוטטים בארבע רוחות העולם. ומגביעין ארבע כנפות הארץ וינערו רשעים מן הארץ, שנאמר ביוב פרק למדהת לאחוז בכנפות הארץ וינערו רשעים ממנה. ועוד נעמיק בזה בעזרת השם, האם אנחנו נלמד האם הרשעים יקומו או לא יקומו, ואם יקומו באיזה תחייה יהיו, ומה הם, מה התפקיד שלהם באותו הזמן. ועושים מחילות מחילות בקרקע הארץ בשביל כל צדיק וצדיק שבחוץ על הארץ, ומביאים אותן בתוך מחילות לארץ ישראל אצל הקדוש ברוך הוא לירושלים, והקדוש ברוך הוא עומד בעצמו ומחיה אותנו, מעמיד אותן על רגליהן. ובאיזה צד מחיה את המתים לעולם הבא? מלמד שנוטל הקדוש ברוך הוא שופר גדול בידו, שהוא אלף אמה באמה שלו ותוקע בו, וכולו הולך מסוף העולם עד סופו. בתקיעה ראשונה העולם כולו רועש, בתקיעה שנייה העפר מתפרד, בתקיעה שלישית עצמותיהן מתקבצין, בתקיעה רביעית אבריהם מתחממין, בתקיעה חמישית אורותיהן מתרקמין, בתקיעה שישית רוחות ונשמות מתכנסות לגופיהן, בתקיעה שביעית חיים ועומדים על רגליהם בלבושיהם, שנאמר בזכריה פרק ת' השם צבאות יגן עליהם. ואכלו וחבשו אבני קלע ושתו עמו כמו יין, ומלאו כמזרק כזוויות מזבח, ושיעם השם אלוהם ביום ההוא כצון עמו, כי אבני נזר מתנוססות על אדמתו. וכמה קולות אנחנו אומרים במזמור לדוד אבו להשם? כנגד זה, כנגד השבע תקיעות האלה שהקדוש ברוך הוא עתיד לתקוע בתחיית המתים, כנגד זה אתה אומר כל ערב שבת, אתה אומר קבלת שבת, לא בדקת האפס,
הולך לאשכנזים להתפלל. פלל מיני מוקדם. פלל ואומר קבלת שבת, בנהת, בניגון ובשמחה, כל השם, למה דווקא שמה? כי זה כנגד ערב שבת, שאתה מקבל קבלת שבת, זה כנגד סוף האלף השישי. אבל יש כאלה שמקבלים את זה מתי? בשבת, אז אולי הם יקומו באלף השביעי. אבל לא נדבר על זה, על זמן התחייה, כי הגאון רבנו יוסף חיים בתורה לשמה, דיבר בזה, גם בשאלות ותשובות סודי שרים, בכמה מקומות, בחלק א' סימן י' ז', בחלק ב' סימן ב', עוד ניגע בדבר הזה, שיטת רבנו יוסף חיים פלאית, הוא כותב שזמן התחייה באלף השביעי. אבל אנחנו נראה שהרבה מהדעות, וככה לכאורה דעה הרווחת, שתחיית המתים זמן שלה בסוף האלף השישי. אז אנחנו נלמד, כשנגיע לשיעור של זמן התחייה, זה פרק שלם, ארוך מאוד, ונשתדל לתמצת את הדברים כמה שיותר. על כל פנים, הנה ראינו מפורש, מה כתוב פה? מדרש אותיות רבי עקיבא, שעתידים לקום תחילה איפה? בירושלים. אבל וככה ראינו יותר מפורש, בתרגום המיוחס לנתן בן עוזיאל בשיר השירים. או מיוחס ליונתן, או אולי רב יוסף האמורה, דעות לכאן ולכאן. תראו מה הוא כותב ונסיים בזה. מי זאת עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה, תחת התפוח אורתיך, שם חיבלת חיימך, שם חיבלה ילדתך. אני קורא לכם את לשון התרגום. אמר שלמה נביאה, שלמה הנביא, כד יחון מתיה עתיד להתבזעת תור משחה, וכל מתייד ישראל עתידי למפק מתחותוי, ואפילו צדיקה ידמיתו בגלותה, עתידי למתאורך כוחיה מלרע להרעה, ונפקין מתחות תור משחה, ורשיעה ידמיתו והתקברו בהרעדי ישראל, עתידי למעבעון רמיין, הקמה דרמי גבר אבנה בעילה, בכן ימרום כל דייר הרעה, מהי זכותה דעמה, דן דסלקה מנהר הריבורי בבן, וכו'. בואו נתרגם את הלשון. מה התרגום שלו? תראה מה הוא אומר פה, איזה פלא פלאות. הוא אומר, התרגום, שאומר, התרגום, התרגום שלו כותב ככה. הוא אומר, ששלמה המלך, אמר שלמה הנביא, כאשר יחיו המתים, עתיד להיבקע הר הזיתים. אני, יש לי תשובה ארוכה מאוד על מקום הקבורה בירושלים, האם הר הזיתים או הר המנוחות, כבר כמה פעמים ציימתי לכם לתשובה הזו, שם הרחבתי בסייעתא דשמיא, כל ענייני הר הזיתים במקורות, משהו פלא, צריך לדבר על זה בסייעתא, עוד לא עשיתי על זה שיעור, צריך לדבר על זה. בכל אופן, גם שם הזכרנו את העניין הזה, כאשר יהיו המתים עתיד להיבקע הר הזיתים, וכל המתים של ישראל עתידים לצאת מתחתיו, ואפילו הצדיקים שמתו בגלות, עתידים לבוא דרך המחילות, מתחת לארץ ויוצאים מתחת הר הזיתים. והרשעים שמתו בארץ ישראל, מה יהיה? עתידים להיות מושלכים כמו שזורק אדם אבן בכף הקלע. ואז כל הגרים של הארץ יגידו, מה הזכות של עם ישראל שעולים מן הארץ? פתאום רבבה כצבע חסדן את עתיך. פתאום כל עם ישראל יוצא, כל הצדיקים מבצבצים ועולים. איך יכול להיות כדבר הזה? ומתעדנת על אהבת האדון כהיום שהוגבלה תחת הר סיני לקבל את התורה. וזה לא סתם התרגום הנתן מזכיר את זה, כיוון שנדבר על סדר התחיות, אנחנו נראה שהתחייה הראשונה הייתה מתי? אצל יצחק אבינו. התחייה השנייה מתי הייתה? אצל עם ישראל בהר סיני. כי משם גם למדנו תינת תחיית המתים. על כל פנים, ראינו את העניין של מתי הגליל, כמו שהזוהר כותב, ראינו את העניין של מתי טבריה, כמו שכותב רבי שטורי הפאי, והחידה בדעת הזוהר, כן, החידה זה לא קטיל כאן בהגמה, וראינו עכשיו את התרגום בשיר השירים ומדרש אותיות רבי עקיבא, על תחיית המתים בירושלים מהר הזיתים. איך ליישב את השמועות? בעזרת השם נדבר על זה בשיעור הבא אם ירצה השם, נרחיב שם עוד הרבה בנושא הזה. השם יתברך יזכה אותנו לראות מתים מחייאל ברוב חסדו. שבוע הבא יוצא לג לעומר, אז בוא נראה בדיוק איפה נהיה. בוא נראה, אני לא יודע איפה נהיה עדיין. האם נהיה בקבר דוד? בוא נראה. או נהיה בטבריה, או אולי נהיה במירון, לך תדע. חזק וברוך, רבי חנניה מן הקשה אומר הצעק, ברוך הבא כבוד הרב, רבי חנניה מן הקשה אומר זה הקדוש ברוך זוכות ישראל.
כך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ אמר, צדקו יגדיל תורה ויאדיר.